עשה את הטעות וחטף על הראש מאמיר בל. הנה סל ועבירה, אסיסט חכם בן שימון. רוינה וסקוט, דודי מחכה שם, והנה הנקודות של רפי מנקו. פועל אילת עם בן קרטר על המגרש, שומר את הגדה. גם דויל פותח באילת, הנה דודי. ודודי... בוינסמה, לשלוש. טוב! הכי צמודים של אפשר. בוינסמה מדייק לשתי נקודות כל כך חשובות. בן צבי משאירים לו את הקו פתוח, קרטר משם הוא לא מפספס. 71 הפועל באר שבע. רייס, וייס, בוינסמה, עכשיו אגדה. אגדה מחזיר את הפועל באר שבע לשליטה במשחק. דויל, יש לו שטח. דויל טוב. בל רוצה שלשה או שהוא הולך על שתיים? חודר אמיר בל. הפועל באר שבע הוצאה דחבון. שימו לב לשעון, שנייה אחרונה. הפועל באר שבע תנצח את המשחק הזה 88-84. היא חוזרת לנצח אחרי הפסד לגלבוע גליל. הפועל אילת עם הפסד